לימור שהצטרפה אלינו מהמטבח. מהמטבח, מהקרש גיוץ על תקן המטבח, ושלום גם לאמיר פייגוטמן. שלום. שאתה עושה היום כמה וכמה דברים. אז קודם כל משחק את קפטן הוק בפיטר פן. נכון. איך זה להיות הרע? הרי אתה כולך... נכון, זה מצוף. חתיכת דבש, לחם טוב קוראים את זה ברומניה. אז איך זה... א', את יודעת, מהיותי אדם מתבגר, אז גם הדברים שאני עושה מתבגרים, ובמקרה הזה פשוט... נורא מתבגר, פיטר פן, ממש. אז לא, זהו, פיטר פן הוא זה שלא מתבגר, ואת יודעת, ואני כן מתבגר ומקנה באלה שלא מתבגרים, לא סתם, אני מאוד שמח מהעובדה שאני כבר ילד גדול, והבגרות הביאה איתה הרבה דברים יפים, וגם על הבמה. וגם על הבמה, לעשות פעם ראשונה תפקיד שהוא לא... את יודעת, התחלתי לשעמם את עצמי בלהיות כל הזמן הלאבר הזה שמנשק כל הזמן. ולמה אתה חושב שלקהל נמאס לתפקיד? חוץ לשעות העבודה. לא, את יודעת, באיזשהו מקום, תמיד הייתי או הילד המסכן שבסופו של דבר מציל את העולם והופך להיות כוכב גדול, או הלאבר שמנשק את כל... כן, בדיוק, שבסוף יש happy end. אז זה קצת גם אותי התחיל לשעמם. אז עכשיו זה נהיה לך כיף דווקא לשחק את הרע. אבל מאיפה אתה שואב את זה, כי בשביל לשחק את הרע, איפה הוא צריך איכשהו, אתה יודע, לדלות מתוכנו? א', אני עובד על זה ספציפית, גם עם מורתי היקרה למשחק, וגם הרבה עבודה עצמית, רואים הרבה סרטים של אנשים רעים, וגם, את יודעת, לצערי, במקצוע שבו אנחנו עובדים, אתה גם נפגש עם הרבה אנשים רעים, אז אני הסתכלתי על כמה כאלה, ראיתי מאיפה הם שואבים את הרוע, אז... ואיך הם מתנהלים עם זה ככה? כל מיני מחוות גופניות. אבל זה נורא מדליק לראות את הטוב הזה משחק את המורפוזה. תשמעו, אני יכול להגיד לך, את יודעת, צריך באמת לבוא ולראות את זה על הבמה, זה נורא קשה להוציא את זה מקונטקסט. בטח עכשיו אנחנו נבוא, איזה שאלה. מתי זה מתחיל? זה מתחיל חנוכה בעוד חודש. כן, אני כבר קבעתי עם אחותי והילדים, בלי לדעת, באמת. פיטר פן, מי עוד משחק איתך בהצגה? עופר שכטר, הילד הנצחי, הוא פיטר פן, הוא גם הולך להפתיע הרבה אנשים, הוא יחשוף, כי אני באה עם הילד. הוא יחשוף את הקדימה, בניגוד לאחורה, זה הפתעה. תהיה על זה בדיחה, אבל הוא לא יחשוף, בסדר? זה הכי נחמד, בסאבטקסט דברים שמתאימים למבוגרים. נכון, וזה משהו ש... ומיכל ינאי תהיה ונדי, אפרת בוימוולד תהיה טינגר בל ההורסת, ומיכל אנדורסקי, אהובתי, הולכת להיות ליליה נמרה ההורסת. וואו. בקיצור, זה הולך להיות... איזה קאסט משגע. קודם כל זה 100 שנה לפיטר פן, אני לא יודע אם את יודעת, אבל השנה זה 100 שנה מאז שיש לו את פיטר פן. כן, הוא נשאר צעיר, לא שנה. נשאר צעיר לנשא. בקיצור, זה באמת הולך להיות אירוע מאוד חגיגי, מאוד תיאטרלי. ירון קפקפי ונועה ברנר כתבו ובאמת עשו עבודה ממש יפה. ירון גם מביים. בקיצור, חוויה. א', אנחנו נבוא בהמוננו, סליחה וכל טוב, קודם כל נבוא. תשמעי, אני באמת חייב להגיד, מחזות הזמר בשנים האחרונות באמת מאוד משקיעים. מה זה השתדרגו? מאוד השתדרגו. הם שואו בצורה בטלוויזיה. אני חייב לומר לך, הייתי לפני יומיים בשיקגו החדש, וזה פשוט אחד הדברים הכי מדהימים שעשו אי פעם בארץ. באמת? אראלה מבית לסן, גשי ללשכתי. איך זה שאנחנו עוד לא היינו סקומפייטרנים? אני חייב לומר לך, בשבילי זה חנוכה תשיעי. השינוי שנעשה פה בארץ זה מאוד משמח אותי, אני מאוד מזוהה עם מחזות זמר כאן בארץ, וזה מאוד מאוד משמח אותי שהעניין הזה... בוודאי, שזה תפס תאוצה. עכשיו, אתה מביים משהו חדשני. נכון. רדיו גאגה, מה זה הדבר הזה? בפריז ובלס וגאס יש מה שנקרא דינר שואו. בארץ עוד לא עשו את זה, זאת אומרת שאנשים באים לארוחת ערב ומקבלים יחד עם זה הופעה. עכשיו, ההופעה הספציפית הזאת היא גאגה FM, מיועדת לחברות מסחריות שמחפשות מה לעשות עם העובדים שלהם. בדרך כלל החברות האלה מביאים קייטרינג לחוד ודי-ג'יי לחוד ואיזה אומן לחוד, וזה סתם יוצא להם יקר. פה אספנו להם את הכל בקומבינה, מועדון התיאטרון זה המקום ששם זה מציג, זה הבית שלנו. יפה. וזה מופע שבתוכו משולבים השירים של קווין, הלהקה האגדית ש... את יודעת, כל שיר שם זה שלאגר, זה פשוט נורא. בוא נראה קטע, כי זה מדליק. Yeah.
אז איך, מה זה נשמע, נשמע ונשמע מושקע מאוד. זה מאוד מושקע. מקצועני. טובי האנשים עשו את העבודה כאן, יובל כספין עשה את הבגדים, ורונן אג'ר תאורה, זה באמת השקיעו חבל הזמן. יובל כספין אהובי, דרשת שלום. ואלן מיכל אבדורסקי. המופע ממש קורה בתוך הקהל, כל הערב, הקהל, פשוט אנחנו מתלבשים על האנשים. אז רק לחברות שרוצות להזמין? זה רק לחברות מסחריות, זה לא בטוח לקהל. שזה דווקא, את יודעת, לי זה חבל, כי אני מאוד רוצה שהרבה אנשים יוכלו לראות את זה, אבל שילכו לחברות, החברות עושות מלא אירועים, וזה באמת, זה באמת משהו אחר, זה קודם כל, הכל באנגלית, השירים הם באנגלית, הטקסטים בעברית, זה טקסטים שמכוונים גם לאנשים, בכל פעם מגיעה חברה אחרת, אז יש לנו דברים מיוחדים, כל פעם אנחנו כותבים טקסטים מיוחדים לאותה חברה. לחברה. בקיצור, זה באמת, זה עבודה מאוד יפה, אורן יעקבי כתב, הוא גם כתב את דצמבר בבית לסין, גם עשה עבודה. איך בחרתם דווקא בשירים של קווין? כי זה הכי תיאטרלי. אני אגיד לך, החלום של לעשות מופע עם שירים של קווין היה של טל, איש מועדון התיאטרון ואחד ממפיקי המחזמר הזה. אני רק באתי לשרת את החלום שלו, ולשמחתי יצא דבר באמת גדול, התגובות היו מאוד טובות. מקסים. והצוות שחקנים, שהוא אמנם לא סלבריטאים כמו שרגילים, זה כולם בוגרי בתי ספר למשחק, אנשים מאוד מאוד מוכשרים. מה, אבל איך חושב לפעמים לקפוץ על הדומה פתאום, וגם אתה, כי זה כל כך חשוב. הוא עושה את זה כל הזמן, כל כך חשוב. אני תשע שנים על הבמות, וזה לא... מה זה? שאלה דבר על מרילוב. אתה עשית עכשיו איזה טוויסט מקצועי שאתה יותר לכיוון ממשחק לבימוי. אני לא עשיתי טוויסט, זה פשוט קרה. אני גם ב-i5 ואחר כך חמסה ועשיתי עבודות בימוי פה ושם. אני יכול להגיד לך שהשינוי התחיל מהאירוויזיון האחרון שביימתי את דוד האור על הבמה. אתה עמדת לו את השיר. אני עשיתי לו את העמדה של השיר, וההזדמנות הזאת שדוד נתן לי, בסופו של דבר מאז קיבלתי כל כך הרבה הצעות לבוא להיות עוזר במאי ויועץ אומנותי. אנשים כנראה חינו שיש לי את הוויז'ן. יש לך את החזון הזה, שאתה רואה את איך זה צריך להיות אחר כך בסוף. ותודות לדוד, אני קיבלתי גם לביים את הפרויקט הזה, ואני מאמין שעוד יהיו פרויקטים, את יודעת? ברור. אמנם אני מתבגר, אבל אני עדיין צעיר, אז ככה שיש לי עוד הרבה זמן ביעדים לפרוש. מה זאת אומרת? כל החיים לפנינו. איפה אתה רואה את עצמך? עוד 10 שנים? בעיקר ממשיך לעשות הכל. כן, כי זה הכיף, למצות מעצמך את המקסימום. מסתבר שאלוהים בירך אותי בהרבה יכולת לעשות הרבה דברים. כי בתכלס עשיתי גם טלוויזיה וגם תיאטרון וגם מוזיקה. אני חייב לומר שהדבר שאני הכי מתגעגע אליו, שאלתי אם לא בא לי לקפוץ על הבמה, זה הדבר שאני הכי מתגעגע אליו, זה בעצם לעשות את המוזיקה שלי. ובאמת, אחרי חנוכה, אני מפסיק את הכל. אני יורד מהבמות לתקופה של כמה חודשים להיכנס לאולפן ולהקליט סוף סוף את האלבום השני שלי שאני כבר עובד עליו שנתיים. וואלה, איזה כיף. ואתה תבוא אלינו לספר לנו עליו כמובן. אנחנו, כן, גם על זה עוד נדבר. אם אתה צריך קולות רקע של תרנגולת, אני חייב לומר לך שאת העניין הזה מסדרים את ארצי, אז את יכולה לפנות אליי. זה לא באמת, את ארצי נתנו לי את ההזדמנות לחזור גם למוזיקה, וזה הדבר שהכי גורם לי אושר בימים אלה. יחד עם, את יודעת, אמרו לי שאני אצטרך לתת פה טיפ יומי. ברור. אז אנחנו מכירים כבר הרבה זמן. טיפ לחיים הטובים, טיפ לחיים הטובים. אז הטיפ שלי לחיים הטובים זה אהבה. אהבה. כי ברגע שיש אהבה, ולא הייתה לי אהבה שנים. מה אתה אומר? עכשיו יש לך? תראה איך הוא אמר לך, שם השתבח שמו. אז כן, זה הדבר הכי שווה שיכול לקרות לבן אדם. מה אתה אומר? תראה, בלי שמות זה לא שווה, לא יפה. מי כמוך יודעת ש... אנחנו נשמעת בזאת, שרק יהיה טוב. אני אספר לך שהמצלמות... לא, אני מתלוצצת, בכיף. שיהיה לך הכי טוב בעולם, והכי מוצלח בעולם, ויש לך... תודה רבה. ותבוא אלינו לקדם מה שרק תרצה. תמיד אנחנו נשמח לארח אותך. האמת, התגעגעתי אלייך, את יודעת, היה לנו... בצדק רב, בצדק רב. תקופה שכל יום התראינו. נכון. זה חסר, זה חסר. תודה נשמה. תודה גם לך. אז הנה לימור יקירה, אנחנו נראה כאן את המאכלים המשגעים שאת סידרת וכל המתכונים בעודפון. תראו את היופי הזה. אפילו שאני לא אוכלת בשר, אני יכולה להגיד לכם שזה ריח מצוין. תודה רבה יקירתי. תודה. והגיע הזמן להיפרד, ואני רוצה להודות לכל מי שהיה איתנו היום, וכמובן לכם הצופים בבית. אנחנו נפגש מחר בבוקר בשידור החוזר של התוכנית הזאת, מ-9 עד 11, ומ-5 עד 7 בתוכנית חדשה לגמרי, ועד אז שיהיה לכם הכי טוב בעולם. ביי! איזה יופי של דברים! וואו, וואו, וואו. טוב, הנה חשבת אליי, דווקא פיתה יש לי.
תודה.